איך אני אוהב את חנוכה. או, שלום אדוני. אפשר להציע לך פונצ'יקי? זה סופגניה מרוסיה. מדהים. לגמרי. אז כמה להרוס? אני התכוונתי מדהים, מספר העולים שמגיעים אלינו לארץ ממדינות ברית המועצות לשעבר, יותר מכל מקום אחר בעולם. מה אתה אומר? אז אולי בומבליני, זה סופגניה מאיטליה. איטליה? יופי. כמה להרוס? ידעת שגם משם העלינו אלפי יהודים בעשור האחרון? אתה קולט, כמעט ואין מדינה בעולם שהעשייה שלנו לא מתבטאת בה. אז אולי דונט מאמריקה? צ'ורוס. התגרת. יש לנו פעילויות גם בספרד, גם בארגנטינה, ואפילו במקסיקו. מה דעתך על פרנץ' קרולר מצרפת? אוללה, לה פרנס. אין לי לספר לך משהו על צרפת. טוב, טוב, תקשיב. עזב אותך, אני יודע מה אתה צריך. אתה צריך סופגניה ישראלית, קלאסית. איזו אתה בוחר? תגיד, כבר סיפרתי לך כמה תוכניות יש לסוכנות היהודית במדינת ישראל? אז ככה, יש לי פותחים עתיד. יש לנו לנוער וילדים, יש לנו...